נבעת כאן בכבוד נשמת המנוח, וישר לומר בלי דבר תורה קצר, אז אני מעכב אתכם, כמובן, רק בבקשה, מי שלא... עוד אני רק שואל שאלה כאן, עלינו לשבח לאדון הכל, זה סיום כל התפילות. אנחנו מסיימים גם את התפילה בקטורת, שחרית מנחה אומרים קטורת. שמן מחליף כהן גדול במלאכת נביא יום הכיפורים ומחזירם למכתשת בערב יום הכיפורים, יום הכיפורים. יום הכיפורים. וגם מה עשה הקטורת? הקטורת עושה שיום כיפור מתפשט על כל ימות השנה. הקטורת, הריח של הקטורת, לוקח את הריח של יום כיפור, מעביר אותו על פני כל השנה, מכליל את כל השנה ביום הכיפורים. מה מעלה בזה? יום הכיפורים ותרו, שבור והשנה שטן. השטן גימטריה שסד. יום הכיפורים, ימים יוצרו ולא אחד, אין יצר הרע שלט, אין שטן. האם אתה שעוד מן הקטורת? הקטורת יום הכיפורים, יום הכיפורים, אתה מעביר את הכוח של ביטול השטן יום הכיפורים לכל השנה כולה. זה לגבי יום הכיפורים, יום הכיפורים הזה, המודגש. כמה הוא יפה, כמה הוא מודגש וכמה יפה להדגיש אותו. ועלינו לשבח מתי התרמר? בראש השנה. מתי נאמרים בעיקר ראש השנה? בראש השנה, בסידור, בעצמו. תפילת עמידה בעצמה שכוללת את עלינו לשבח בתוך תפילת העמידה בעצמה ולא אחרי תפילת העמידה, כמו שאנחנו עושים כל השנה. זה אומר בראש השנה, שם עלינו לשבח זה לא אחרי העמידה, זה בתוך העמידה בעצמה. למה? מלכות השם. כיוון שם אתה אומר שמלכות השם בעולם מתגלה, ועלינו לשבח, זה אנחנו אומרים על כן נקבל לך לראות מרבי נפלאות עוזריך, להעביר לגלות מלכות השם בעולם. אז בראש השנה שאנחנו עוסקים במלכות השם, שם עלינו לשבח, נעשית חלק מהתפילה בעצמה, ולא רק אחרי התפילה. ואומר, כשאתה אומר עכשיו עלינו לשבח אחרי כל תפילה, אתה ממשיך את ראש השנה על כל השנה כולה. אתה לוקח את העלינו לשבח שיש בראש השנה בתוך תפילת העמידה, מפשיט אותו, אתה לא יכול בתוך התפילה, אבל אחרי התפילה אתה מפשיט את ראש השנה על פני כל השנה כולה. עלינו לשבח והקטורת, הם אמורים להפשיט את קדושת ימים הנוראים מראש השנה עד יום הכיפורים על פני כל השנה כולה. מהי נפקא מינה בזה? למה נפקא מינה גדולה בזה? א', נפקא מינה עצומה בזה. אתה יודע איזה קדושה יש בכך? להמשיך את ראש השנה מלכות השם בכל העולם כולו. אתה אומר ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, מלך העולם, מלך העולם. מאיפה מלך העולם? בראש השנה. ראש השנה מלכות השם בעולם. אתה אומר מלך העולם, מאה ברכות ביום, מאיפה? בראש השנה. אז אתה לוקח עכשיו את ראש השנה וממשיך אותו על כל מאה ברכות ביום שאתה מברך כל יום ויום. הרי מה זה מלך העולם? מתי זה מלך העולם? בראש השנה. מה זה יום הכיפורים? ביטול שטן. לוקח את כל הברכות, ממשיך אותם בראש השנה. לוקח את כל ביטול השטן,